זהו סרטון וידאו שמתרגם את הסרטון מאנגלית, שבא להסביר כיצד השפה האנגלית היא מקשפת, מטילה כישוף. להטיל כישוף באנגלית זה spell cast. וספל זה פועל, וגם כישוף, הפועל לעיית. כשאנחנו רוצים לעיית כל מילה באנגלית, למשל בוד, כתוב את זה בלי שגיאות כתיב, אז כל מילה שמעייתים בעצם מקשפים. כשאתה מעיית, כותב אותיות, אתה מקשף ועושה כישוף. עכשיו אנחנו ניתן לו דוגמאות. למשל, פועל, בורן, נולד. בורן זה בעצם לקוח מהמילה בארן, שזה עגום, חסר חיים. כשאתה נולד, אתה חסר חיים ועגום. בכוונה בחרו מילים חשובות ומשמעותיות, כדי להטיל בהם את הכישוף. עוד מילה לדוגמה, הורים. Parents, כן? הורים. Parents זה בעצם a pair who rents, זוג שמזכיר, כמו להזכיר דירה. הורים הם זוג שמזכיר את הילדים לממשלה ולתאגידים. ילדות, childhood. מפרקים את המילה, זה ילד והוד. הוד זה סיומת שהמשמעות שלה לנקוש, כמו סוס שהוא נוקש ברגליים ולהתחבא. אז המשמעות היא בעצם בילדות אנחנו מרישים.